שלום רבותיי. השיעור שלנו יהיה מוקדש כמובן לרפואתו של הרב אלישע, שלא צריך להגיד כמה זכויות יש לו, אבל ודאי גם במקום הזה יש לו הרבה מאוד זכויות, שנמצא כרגע בחדר, עדיין בחדר ניתוח. אז השיעור לרפואת הרב אלישע בן בילה ברטה בתוך שאר חולי עמו ישראל בעזרת השם. אני בחרתי לעסוק בסוגיה שאני לא יודע אם עסקנו בה פעם פה בסדרות, יכול להיות שכן, אני לא זוכר באיזה ממד עסקנו בה ובאיזה כיוון בדיוק הלכנו, אז אני מרשה לעצמי להתחיל מההתחלה. אנחנו יודעים שכל אות בלשון הקודש יש לה תוכן רוחני. האות א', האות ב', האות ג', כל אות יש לה איזה ערך אלוקי מיוחד. ודאי כשיש צירופים של אותיות שנהפכות למילים. אם אנחנו אומרים למשל את המילה ישיבה, סדרות, אז ודאי שיש קשר פנימי בין האותיות סין, ד', י', ר', ו', ת' וכו'. ודאי כשאנחנו מדברים על פעלים בלשון הקודש, כלומר שורשים, שלושת אותיות השורש, ודאי שכשיש אותיות שורש, אז כשמם כן הם, שורש. ולכן כשאנחנו נכנסים לחג החנוכה, אז כדאי קצת לברר את השורש חנך. כשהשאלה שעומדת ברקע זה מה הקשר בין חינוך לחנוכת בית, בין אם זה חנוכת בית של אדם פרטי או חנוכת בית המקדש, חנוכת המזבח וכולי. מה שייך לחנך קירות? מה שייך לחנך חפצים? הרי לכאורה מחנכים בני אדם. אז אם כן, מה שייך שורש חנך לחינוך? אז זה הנושא שאני רוצה לעסוק בו היום, לפי ההבנה של ערך חנך המשותף גם לחינוך וגם לחנך. שאלה שנייה שוודאי נשאלה פה מתי שהוא על ידי מישהו, כל הסוגיה הזאת של הכהנים שלקחו אחריות על המלוכה, מה ראו שבט הכהנים באותה תקופה להילחם, עד כדי כך שהעמידו מלך מן הכהנים? לא רק שחזרה מלכות לישראל, אלא כמו שאומר הרב נראה בהמשך, העמידו מלך מן הכהנים. זה דבר לא מצוי, המלך הוא שייך ליהודה והכהונה היא שייכת ללוי. מה קרה פה? מה קרה בחנוכה שהיה צורך לחבר את המלכות עם הכהונה? זאת שאלה חמורה שכולם שואלים, יש כל מיני כיוונים. היום אנחנו נלך בכיוון של החינוך. אנחנו נחלק את השיעור הזה לשני חלקים. שלושת רבעי מהשיעור נעסוק קצת בסוגיית החינוך, נבין עיקרון או עקרונות, נעשה אחר כך גזור והדבק לגבי סוגיית חנוכה. אנחנו פגשנו בתורה, בחלק הראשון של ספר בראשית, פגשנו שלוש פעמים שורש חנך. שניים בשמות של אנשים, ואחד אפשר לומר שם תואר. הפעם הראשונה שפגשנו שורש חנך, בנו של קין, נכדו של אדם הראשון משושלת קין, נקרא חנוך. מה אנחנו יודעים על החנוך הזה? מקור אחד, פסוק י"ז, וידע קין את אשתו, ותער ותלד את חנוך, ויהי פשט הפסוק קין בונה עיר, ויקרא שם העיר כשם בנו חנוך. כלומר, אנחנו יודעים לפחות, הייתי אומר, שני נתונים מהפסוק הזה על חנוך. חנוך הראשון, שורש חנך הראשון, היה א', הבן של קין, ב', אנחנו יודעים שהעיר הראשונה בהיסטוריה נקראה חנוך. מפתיע, אבל עובדה. בסדר? חידון התנ"ך למבוגרים בחנוכה, לא? כן או לא? אז איך נקראה העיר הראשונה בהיסטוריה? חנוך. טוב, אז זה נראה תמים מאוד, הפסוק הזה. בסדר, לקין היה בן, נקרא חנוך, והוא קרא לעיר שהוא בנה על שם בנו.
בסדר, תכף ניכנס לפשט הפסוק ונראה שהדברים קצת יותר מורכבים. זה החנוך הראשון. החנוך השני שפגשנו הוא חנוך משושלת שט. לקין כידוע שלושה ילדים, קין, אבל, שט, אבל נרצח. שתי השושלות שהמשיכו, קין ושט. חנוך הראשון, דור שלישי לאדם הראשון דרך קין, אדם קין חנוך. וחנוך השני, תכף נראה, כמדומן אם אני לא טועה, דור שביעי לשושלת שט. שבנו, בין חנוך הזה משושלת שט עד נוח, עד דור המבול, שלושה דורות. מה אנחנו יודעים על החנוך השני משושלת שט? מקור שתיים. והתהלך חנוך את האלוהים ואיננו, כי לקח אותו אלוהים. טוב, האדם הראשון בהיסטוריה, על פי התורה, שעליו נאמר, תודה רבה, שעליו נאמר שהוא התהלך את האלוהים, נקרא חנוך. אם כן, אדם רציני מאוד, שהתורה מידע עליו שהוא התהלך את האלוהים. אם כן, שואל החתם סופר, תכף נראה, מדוע לא נבחר חנוך להיות אבי האומה הישראלית? אם הראשון שעליו נאמר והתהלך את האלוהים זה חנוך, שלושה דורות אחר כך נאמר על נוח, עשרה דורות אחרי נוח, 13 דורות מחנוך נאמר על אברהם, אז מדוע חנוך לא היה הראשון שהקדוש ברוך הוא בחר בו להקים דרכו את עם ישראל? שאלה חמורה מאוד של אחד המסופר. ואיננו כי לקח אותו אלוהים. למה לקח אותו אלוהים? מה קרה שלקח אותו אלוהים? אם כן, זה חנוך השני. חנוך השלישי, עוד הערה רגע על שני החנוכים האלה. האם אבינו הראשון נקרא קין? לא, אנחנו לא אומרים קין אבינו. לכן כנראה שאנחנו תרף נוציא דגם חינוכי מהחנוך הזה, בנו של קין, אבל זה לא הדגם החינוכי הישראלי. האם שט נקרא אבינו? שט אבינו, לא. אז גם הדגם החינוכי השני שיופיע דרך שט, גם הוא לא הדגם החינוכי שהוא הדגם החינוכי שלנו. לכן ברור שיש דגם חינוכי שלישי שיופיע אצל אברהם אבינו, שהוא אבינו הראשון, לא קין אבינו ולא שט אבינו, אברהם אבינו. ושם פגשנו את המילה חניכיו, מקור 3 פרק י' ד', וישמע אברהם כי נשבע אחיו לוט, וירק את חניכיו ילידי ביתו 18,300 וירדוף עד דן. תכף ניכנס יותר לפשט הפסוקים. אם כן, שלוש פעמים שורש חנך, חנוך של קין, חנוך של שט, חניכיו של אברהם. אז אנחנו הולכים עכשיו לברר בדקות הקרובות שיש שלושה דגמים חינוכיים, אז והיום. בואו נתחיל בדגם החינוכי הראשון, בנו של קין. אחרי שקין רוצח את הבל, אומרת התורה, הקדוש ברוך הוא מגיב בכמה תגובות שהם בעצם עונשים, שזה סוג של שיקום להתנהגותו הרוצחת של קין. אחד הביטויים שהתורה אומרת, אחד העונשים שהקדוש ברוך הוא מעניש את קין, הוא חוזר למקור אחד, נא ונד תהיה בארץ. אם כן, קין הוא נא, אמור להיות נא ונד. מה זה נא? כשאני אומר אני בתנועה, אני נא. נו, מה? זז. כלומר, אם עכשיו הגעתי מאשקלון לסדרות, הייתי בתנועה. אם כן, תנועה זה נקרא לזה שינוי גיאוגרפי. אז מה בעצם הקדוש ברוך הוא אומר לקין? אני אומר את זה בסגנון מאוד שטחי. קין, תקשיב, בעקבות הרצח הזה שרצחת את הבל אחיך, אתה לא תשים את הראש לילה שני על אותה קרית באותו מקום. לילה אחד תישן בסדרות, לילה שני בנתיבות, לילה שלישי באשקלון, לילה רביעי בקריית גן, לילה חמישי באבן שמואל, לילה שישי במרכז שפירא, רחובות, לטרון, ירושלים וכו'. בסדר? אם כן, אברהם אבין, אם כן, חנוך הזה קיבל קודם כל עונש להיות נע. טוב? מה זה נד? נד נדה. בניגוד לנענעה. נכון? אז אתה אומר בצדק שמה זה נד? אם להיות נע זה חוסר מנוחת הגוף, כי אתה נע ממקום למקום אז הגוף לא נח, מה זה נד? שגם אם תהיה באותו מקום, תהיה בתנודה פנימית. אם כן, אם נע זה תנועת הגוף, נד זו תנועת הנפש. אם כן, אומר הקדוש ברוך הוא לחנוך הזה, סליחה, לקין,
אתה תהיה אדם חסר מנוחה. בין חסר מנוחת הגוף, וקל וחומר מזה, חסר מנוחת הנפש. חמור מאוד. טוב, ואז מה קורה? ויצא קין מלפני השם. הנה, קין מתחיל לנוע. מה זה מלפני השם אומר הכוזרי? אם לא עונים לי על השאלה הזאת, אני מאיים בהתפטרות. לא, אין לי מצב שאתם לא עונים על זה. או, ויצא קין מלפני השם, איפה השם נמצא? בארץ ישראל. אם כן, קין גלה מארץ ישראל. ויצא קין מלפני השם. ואז מופיעה מילה תמימה, שלפי החשבון שעשינו בדקה האחרונה היא בכלל לא תמימה. וישב. מה קין עושה? יושב. מה הקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות? לנוע. אז קין מתחיל לעבור על דבר השם. במקום להיות אדם נע, הוא יושב. אם כן, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אין לך מנוחת הגוף? קין אומר, יש לי מנוחת הגוף. יפה. הלאה. וישב בארץ נוד. נוד מלשון נד. זאת אומרת, אתה יכול לבטל את הגזרה האלוקית להיות בתנועה, אתה מחליט לשבת, אבל אתה לא יכול, קין, לבטל את הגזרה האלוקית להיות נד. מנוחת הגוף אתה יכול להכריע שתהיה לך מנוחת הגוף. מנוחת הנפש, הקדוש ברוך הוא כבר מחליט על הנפש שלך. אם כן, כשקין מתיישב בארץ נוד, בעצם מתברר שהוא עובר על הגזרה, תחילה, שהוא עובר על הגזרה האלוקית. טוב, הלאה. וישבר עצנות קדמת עדן, וידע קין את אשתו, ותר ותלד את חנוך. אם כן, אשתו של קין בהיריון, והיא יולדת בן לקין, הנקרא חנוך. האם היה אסור לקין ללדת ילדים? לא, מותר לו. עד לכאן בסדר. אז לקין כרגע יש בעיה אחת, שהוא עבר על הגזרה להיות בחוסר מנוחה. הלאה. ואז מופיע עוד פעם פסוק לכאורה תמים, אבל לפי ההבנה הזאת הוא ממש לא תמים. ויהי, פשט הפסוק קין, למרות ששני פירושים בחזל, קין או חנוך, אבל הפשט הוא קין, כי הפסוק מיוחס לקין, וידע קין את אשתו. לכן נסביר לפי הפשט הזה, ויהי קין בונה עיר. תראי לו בניין עיר. זה ישיבה, קביעות, יציבות או תנועה? ודאי יציבות. זאת אומרת, קין בחוצפתו, לא רק שהוא לא בתנועה, יושב במקום אחד, אלא הוא בונה עיר. הוא הופך להיות קבלן בניין. עד כדי כך שהוא קורא לשם העיר הזאת כשם בנו חנוך. כבא לומר, החינוך שאני רוצה להעביר לדורות דרך הבן שלי חנוך, עכשיו הנקודה העקרונית, היא שהדבר החשוב ביותר בחיים זה לבנות את העולם בלי קשר אם אלוהים מרוצה מזה או לא. אם כן, הדגם החינוכי הראשון של קין, שבא לידי ביטוי בבנו חנוך, ששם העיר הראשונה בהיסטוריה כשם הבן הזה חנוך, הוא, הדגם החינוכי הוא, בניין העולם ללא אלוהים. בונה עיר, קורא לעיר הזאת בשם בנו חנוך. מה עם אלוהים? לא בתמונה. אלוהים שמח בבניין שלך? לא. הראיה שהוא המחנה ונד. אז לא רק שאתה לא עונה ולא נד, אתה יושב באותו מקום ואפילו בונה עיר שלמה וקורא לעיר הזאת על שם הבן שלך חנוך. חמור מאוד. אם כן, הדגם החינוכי הראשון, לבנות עולם בלי אלוהים. תרגום חופשי, ללמוד בבית ספר, להוציא תעודת בגרות עם ציונים טובים, להתקבל לאוניברסיטה, ללמוד מקצוע, לעבוד במקצוע, ולא רק לעשות כסף, אלא גם להיות שותף בבניין העולם, כשאלוהים לא חלק מהבניין הזה. האם אתם מכירים דגם חינוכי כזה? מה? סליחה? אני לא מעדיף, מעדיף בלי הגדרות. בואו אני רק אסבר לך את האוזן. השיעור הזה פחות או יותר, לא בדיוק אותו שיעור, אבל לפחות החלק הזה של הדברים, נאמר לא פעם בפני אנשי הוראה, מורים, מנהלים, מפקחים, כולל בעיר הקודש תל אביב, כולל במבנה של משרד החינוך מעצמו. בסדר? ויצאתי בשלום, ברוך השם. בסדר, אם כן, דגם חינוכי ראשון,
הוא דגם שאנחנו מכירים אותו, לגדל אנשים שהם אמורים להשתלם מבחינה מקצועית, להיות שותפים מכוח זה בבינן העולם, ושם אלוהים לא נמצא שם בתמונה. בסדר? אני לא רוצה להגיד שזה פס הייצור החינוכי היותר מצוי, אבל זה גם נכון המשפט הזה. בסדר? ציונים, בגרות, אוניברסיטה, מקצוע, עבודה, פרנסה, ונקווה גם לא רק פרנסה לעצמך, אלא שותפות בבינן העולם. זה הדגם החינוכי הראשון דרך שושלת קין. הלאה, דגם חינוכי שני, חנוך השני דרך שושלת שת. והתהלך חנוך את האלוהים. אז אמרנו מקודם בפסוק נפלא מאוד, אז למה ואיננו כי לקח אותו אלוהים? מה הייתה הסיבה? שהכל נהיה בדבר. אומר החתם סופר במקור מספר 4, אני בטוח שהזכרתי גם את זה פה פעם, יש שוט חתם סופר, בטח בספרייה הענקית שיש פה יש את זה, בהקדמת החתם סופר לשוט יורה דעה, יש שוט על חלקי שולחן ערוך, בהקדמה יש שולחן ערוך יורה דעה, יש שם בספר שוט על יורה דעה שהחתם סופר יש שם הקדמה נקראת פיתוחי חותם. מומלץ מאוד ללמוד את ההקדמה הזאת, דברים מופלאים ביותר. בישיבת אשקלון אנחנו נלמד את זה מתישהו, בעזרת השם. זה דברים מופלאים מאוד מאוד, ההקדמה הזאת. אז אומר שם הרב, החתם סופר, סליחה, שואל, למה הקדוש ברוך הוא בחר באברהם ולא בחר בחנוך? הרי אם חנוך הוא האדם הראשון, תחשבו רגע, 13 דורות לפני אברהם אבינו, היה האדם שהתורה מעידה עליו, שהוא התהלך את האלוהים. אז למה הקדוש ברוך הוא בחר באברהם? מה אם תין 13 דורות, ריבונו של עולם? אומר החתם סופר, פלא, ההבדל בין חנוך, הייתי אומר ככה, מה שקרה באמצע, בין חנוך לאברהם, זה נוח, שגם עליו נאמר שהתהלך את האלוהים. ובדורו של נוח הופיע חורבן העולם במבול. מה קרה שם? אומר החתם סופר, 4, הורה בזה, כי נפלא את אהבת השם לאברהם אבינו עליו השלום. למה הקדוש ברוך הוא העדיף את אברהם, שדרכו תיבנה האומה הישראלית ולא דרך חנוך, על שלומד דעת את העם וקרבם לעבודתו. כלומר, הזכות היותר עליונה שעמדה לאברהם, שהוא לא היה צדיק פרווה, הוא היה צדיק תנור. כלומר, לא רק צדיק שדואג לעצמו, אלא צדיק שדואג לציבור, לרפואת הרב אלישע בעזרת השם. אומר הרב עוד פעם, והיא שעמדה לו יותר מכל מעשה הטוב וזכות הנפש אשר היה לו לעצמו. כלומר, אף על פי שוודאי אברהם אבינו היה בעל מעלות רוחניות עליונות לכשעצמו, ודאי, אבל הזכות, המעלה, הערך היותר גדול שהקדוש ברוך הוא מכוח המעלה הזאת, מכוח הערך הזה, בחר באברהם, זה הזכות הציבורית שהייתה לו. בלשון החתם סופר, לימד דעת את העם וקרבם לעבודתו, הפיץ איחוד השם בעולם. נראה בהמשך יותר מזה, אבל כרגע בחתן סופר זה מה שהוא אומר. הלאה, וזה עמד ליותר מאשר מעשה הטוב וזכות הנפש שהיה לו לעצמו. כי באמת, אומר החתן סופר, גם לפניו, לפני אברהם אבינו, היו יחידי סגולה אשר ידעו את השם ודעת דרכיו יחפצו, באהבתו ישגו תמיד. למשל, מי לנו גדול מחנוך? הנה הגענו לחנוך, אז זה משושלת שת, אשר מעולם תשוקתו ודבקותו בהשם. דילקתי פה על איזה משפט שאני לא מבין אותו, אבל מה שדילקתי פה זה שחתם סופר אומר שידוע שאדם מורכב מארבעה חומרי יסוד, בנפש ובגוף, אפר מים רוח אש. וחנוך, כך אומר חתם סופר, הצליח בלשונו להפריד את החבילה ונהיה כמלאך בשמיים. הצליח לפרק את האפר, את המים, את הרוח ואת האש, ונהיה כולו רוח אלוהית עליונה, ונהיה ממש כמלאך בשמיים. לא מבין את המשפט הזה. כך כותב החתם סופר. עד כדי כך, מי לנו גדול מחנוך אשר מעולם תשוקתו ודבקותו בהשם, עד כדי כך שהצליח להפריד את החבילה, חדל מהיות אדם, ונתעלה להיות כאחד מצווה מרום במרום, העומדים את נמך ישרתו. לכן הפסוק שאומר, והתהלך חנוך את האלוהים, הכוונה שחנוך נהיה כמלאך בשמיים. ואיננו כי לקח אותו אלוהים, זה לא עונש. ואיננו כי לקח אותו אלוהים, אמר הקדוש ברוך הוא, כך אומר חתם סופר, גם בקטע שפה דילקתי,
אומר אדם סופר, אתה רוצה להיות מלאך? אין שום בעיה, בוא ניקח אותך לעולם המלאכים. זהו. נו, אז אם ככה, אולי התפיסה החינוכית של החנוך הזה צודקת. למה אברהם אבינו לא הלך בכיוון הזה? ואשר לא עשה כן, אברהם אבינו, הוא כי התבונן בחוכמתו, כי לא באלה חפץ השם, שישלים האדם את נפשו לבד, צדיק פרוור שדואג רק לעצמו, ונהיה כמלאך בשמיים, אבל קר לכולם בחוץ, ואת אנשי דורו ישיר אחריו תרבות אנשים חטאים ומכעיסי השם, כמקרה אשר קרה לדורו של חנוך ודור המבול. אברהם אבינו ראה, פשוט מה קרה? שלושה דורות אחרי חנוך. שלושה דורות אחרי חנוך הגיע המבול, חורבן העולם מוחלט. אתה צדיק פרווה ולא צדיק תנור? קר לך אתה דואג לעצמך ולא דואג לחמם עם התנור את כולם? זאת לא השיטה. אמר אברהם אבינו, זאת לא השיטה. למה? כי הוא ראה מה קרה בדור המבול. הנה עובדה, צדיק פרטי, אבל השאיר את כל העולם, שממה. כל העולם. אני קורא מה כתוב. הניסיון הזה של חנוך שהביא למבול, לימד אותו את אברהם, כי טוב לאדם באופן יחסי כמובן, למעט בהשלמת נפשו, למען רבות להרבות כבוד השם, איך תרבה כבוד השם? למעט את מורדיו ולהרבות עבדיו ויודעיו. אם כן אל תהיה רק צדיק לעצמך, תהיה צדיק לרבים ותכף נראה יותר מזה. ואם כדרך הזו של חנוך ואם כה יעשו יחידי סגולה בכל דור ודור, ימצא אחד מני אלף קודש להשם ורוב העולם מקולקל. אז אתה דאגת לעצמך וישרת את העולם שממה מבחינה רוחנית. הארץ תשם מלשון שממה מרעת יושביה וחפץ הבריאה נשארה ממעל. אם כן, אם הדגם החינוכי הראשון של חנוך משושלת קין היא בניין העולם בלי אלוהים, הדרך השנייה של חנוך משושלת שט זה תברח אל אלוהים ותפקיר את העולם. בשפה כוללת מאוד לא מדויקת, הדגם החינוכי הראשון חול ללא קודש, הדגם החינוכי השני קודש ללא חול. האם אנחנו מכירים גם את הדגם הזה? כן. טוב, עכשיו ברור לאן הדגם השלישי הולך. ברור. עכשיו בואו נראה איך זה כתוב אצל אברהם. מקור 3. וישמע אברהם כי נשבע אחיו, וירק את חניכיו ילידי ביתו 18,300, וירדוף עד דן. ויחלק עליהם לילה ובעבדה, ויקם וירדפם עד חובה שמשמאל לדמשק. בואו נתחיל לפענח פשט פסוקים. איפה אברהם נמצא מבחינה גיאוגרפית כשהוא שומע שלוט שבוי? כדי לסבר את האוזן שיהיה ברור על מה אנחנו מדברים, גלעד שליט מוטמן באיזה בור בעזה. איפה אברהם נמצא? שלב ב' מהם בהתפטרות. תל אביב? לא. מה כתוב בפסוקים? איפה אברהם נמצא? המבחן עם ספרים פתוחים, אפשר לפתוח לפני י"ד, לראות איפה אברהם נמצא. איפה? לא הבנתי. איפה גיאוגרפית הוא נמצא? מה? תבדקו מה כתוב, לא להמציא. נא לפתוח חומש ולבדוק איפה אברהם נמצא. אני לא ממהר, אני ממתין. איפה זה? מה כתוב? תקרא. ויעל עד אשר איפה? קריית ארבע, חברון. אם כן, איפה אברהם נמצא? חברון. בסדר? יפה. איפה גלעד שליט מקף לוט שבוי? איפה? לא איפה שבוי. עד לאן הוא רודף? עד דן. איפה זה דן? בצפון, נחל דן. עד לאן בדן הוא רודף? עד חובה שמשמאל לדמשק. אם כן, הוא נמצא בחברון, והוא צריך עכשיו להוציא את לוט מהשבי בסוריה. יפה, רק נצייר ציור, בסדר? למי ששכח את המפה. פלוס מינוס, כביש 60 חברון, ירושלים, אפולה, כלומר אפשר גם לקחת ימינה לכיוון ים המלח, כביש הביקה, כביש 90. ממשיך הלאה, בסדר? זאת הדרך פחות או יותר. זה כן אברהם אבינו מתחיל לנוע על כביש 60, דרך האבות מה שנקרא. מחברון, דרך ירושלים, שילה, אלון מורה, אפולה, גולן, סוריה. הגענו. יופי. תגידו, למה אברהם יוצא עכשיו לשם? מה? להציל את לוט. יפה.
וישמע אברהם כי נשבע אחיו, וירק את חניכיו. הרי אנחנו רוצים להבין את המילה חניכיו, מי היו החניכים שלו, את מי הוא לקח איתו למשימה. מה זה וירק? מה רש"י אומר? וירק ויזרז. או בסדר, אז וירק ויזדרז. אז אם כן, אברהם אבינו מזדרז. הלאה. וירק את חניכיו ילידי ביתו 18,300. כמה אנשים יצאו איתו למשימה? למה לא משתפים פעולה בשיעור הזה? 318. יפה. מי הם אמורים להיות האנשים האלה? מי? סליחה? אלה שהחזיר בתשובה. אתה היית יוצא למשימה להוציא את גלעד שליט מהבור בעזה עם אלה שהוא החזיר בתשובה? כן או לא? אתה באמת חושב ככה? אז מספיק, אז לא צריך לקחת 318. שיצא לבד. ויש לי הצעה יותר טובה. יעמוד בחברון, על יד המערה, יעשה איזה שמות מקובלים, ישלוף את לוט, ונגמר. מה? לא אולי, היה צריך להילחם. הרי היה, שבמשל על פסוק תדווה, ויחלק עליהם לילה, חז"ל אומרים, רש"י, רמב"ן, תראו אחר כך, מה זה ויחלק עליהם לילה? אומר רש"י, נהג כמנהג הרודפים. א', שהפתיע אותם בלילה. היום עיקר הלוחמה היא בלילה, אבל פעם לא הייתה תאורה בלילה. איך זה נקרא? תאורת לילה, כן. איך? כן, אמצעי לראיית לילה. אז לא היה. אז המלחמה הייתה ביום. אבל הוא הפתיע אותם בלילה. ב', מה זה ויחלק? אומר רש"י וגם הרמב"ן. הוא חילק את הכוח. בשפה שלנו היום, אישי רתק ובא באיגוף, אמר אם החלק, הכיתה הזאת לא תצליח, אז תהיה כיתה אחרת. בקיצור, נהג ממש כמנהג הלוחמים. ממש. אז אני חוזר שוב. אז אם אברהם אבינו יצא למבצע צבאי להציל את גלעד שליט מחובה אשר משמאל לדמשק, מי היו אלה החניכים שהוא לקח איתו? למה אתם מתחכמים ולא מדברים בצורה ישרה ופשוטה? אני יודע מה רש"י אומר, אני שואל מה פשט הפסוק. הבעיה של בחורי ישיבה, שמרוב שהם מתפלפלים, הם שוכחים להיות ישרים. מה, לוחמים? אתם הייתם הולכים להוציא את גלעד שליט מהבור בעזה עם 318 בחורי ישיבה שיעור א' שלא החזיקו נשק בחיים שלהם? מתמידים ככל שיהיו? לא? ברור שלא. אז ברור שחניכים שלו לא היו אינסטלטורים ולא היו חשמלאים ולא היו נהגי אוטובוס ולא היו אנשי הייטק ולא היו בחורי ישיבה. הם היו 318 לוחמי, איזה לוחמי? גרילה, איך קוראים לזה? ימה, מטכ"ל וכדומה. אז אם כן, אברהם אבינו לא עושה תפילה בכיכר חברון, אלא הוא יוצא למבצע צבאי, ולכן הוא לוקח איתו 318, 318, תחשבו רגע, כמה זה 318? מה? גדוד. פלוגה פלוס מינוס 100, גדוד 300. נגיד, הוא לוקח גדוד לוחמי ימם למבצע צבאי להציל את לוט. זה פשט הפסוקים. יפה. מה? טוב, אוקיי, אני עכשיו, אני לא אומר שחניכיו הם לא ילידי ביתו, אבל השאלה מי הם? הם מוגדרים כחניכיו. האנשים שהוא חינך, תכף נראה למה הוא חינך, והם ילידי ביתו, תכף נראה מה זה אומר, אתה צודק. אבל קודם כל פשט הפסוק, הם... הוא לקח איתו, היות והוא יצא למבצע צבאי, 318 לוחמי ימ"ר, כדי להצליח במבצע הצבאי, ובאמת התנהג כמנהג הלוחמים, הפתיע בלילה, עשה מערב, חילק את הכוח, וכולי, על זה הדרך. יפה. אלא, כמו שאתם אומרים בצדק, יש בעיה, מה הבעיה? שרש"י לא אומר ככה. נכון, רש"י על פי חז"ל, בגמרא בנדרים, לא אומר ככה. מה רש"י אומר? וירק את חניכיו, אומר רש"י מקור חמש, חניכיו, אחרי החף אין יוד בתורה, אלא חניכו כתיב, לא חניכיו לשון רבים, אלא חניכו לשון יחיד. אז הוא יצא עם עוד אדם אחד. מי הוא היה? זה אליעזר, שחינכו למצוות. רק שנבין על מי מדובר. אליעזר עבד אברהם היה אחד מהרשימה שמובד בפרק דרבי אליעזר שלא מתו. יעקב אבינו לא מת, אליהו הנביא לא מת וכו'. אחד מאלה מהשיבה שלא מתו, אליעזר עבד אברהם, היה אדם קדוש עליון מאוד. יפה.
מה תעשה עם המספר 318? גימטריה, א', ל', י', ז', ר', תעשה חשבון, 318. יפה. אז עכשיו בוא נצייר ציור. אז כשאני רוצה להוציא מחר תמונה לעיתון, תמונה, כותרת ראשית בעיתון, עמוד ראשון, תמונה גדולה, חצי עמוד. אברהם יוצא למשימה להציל את לוט. מה תהיה התמונה בעמוד הראשון בעיתון? האם גדוד, יממניקים, רצח בעיניים, כדור בקנה, מובזרים משופצרים וכו'. או אברהם ואליעזר, אני מקצין את זה בכוונה, הולכים עם הגמרה, הדף יומי, לומדים בדרך, אומרים תהילים, מגיעים לשם, מוקוס פוקוס וכו'. מה תהיה התמונה בעיתון? תשובה? מחלוקת עיתונים. יפה מאוד. כלומר, עיתון, תעזרו לי. מה עדיף, ידיעות אחרונות וכו'. תהיה תמונה מהסוג הראשון. ועיתון, תעזרו לי. יתד נאמן המודיע וכו'. תהיה תמונה מהסוג השני. נו, סוף סוף אז יבוא הכתוב השלישי אחרי ביניהם, אז איזה עיתון צודק? ישראל היום, אז זה לא חשבתי. אז איזה עיתון צודק? ריבונו של עולם, איזה עיתון צודק? תשובה, תשובה. האם התורה באה לספר לנו סיפורי היסטוריה? לא, התורה היא נבואה שנצרכה לדורות, נכון? מה התורה רוצה ללמד אותנו פה? שהחניכים שאברהם אבינו חינך בביתו, היו אנשים כאלה. שמצד אחד היו קדושי עליון כאליעזר עבד אברהם שחינכו למצוות, ומצד שני ילדו להתלבש כלוחמי ימם כשהיו צריכים לצאת למבצע צבאי. כלומר, אברהם אבינו חינך בביתו אנשים שמצד עולמם הפנימי הם חנוך מהסוג השני, אבל מצד היכולת המעשית שלהם הם יכולים להתלבש ולפעול כחנוך מהסוג הראשון. הם בונים את העולם מתוך קודש. לשון הרב מהלך האידאות, האידאה האלוהית המתלבשת בתוך האידאה הלאומית. כשאני אמרתי מקודם שחתם סופר אומר שאברהם אבינו לא רק היה צדיק פרווה אלא צדיק תנור, במובן הזה שקרבם קרב את העם לדעת אלוקים, כאן אנחנו אומרים שזה לא רק לקרב את העם לדעת אלוקים מבחינה רוחנית, זה גם לפעול באופן מעשי. אולי בנושא הכי קשה לפעולה, שזה מלחמה, להרוג אנשים אם צריך. זאת אומרת, אם הדגם החינוכי הראשון זה בינן העולם בלי אלוהים, והשני הפוך, אלוהים בלי בינן העולם, הדגם השלישי הוא לפנות את העולם מתוך המקור האלוהי. זה החניכים של אברהם אבינו, אלה ילידי ביתו. זה הדגם החינוכי הישראלי, ולכן באמת, כשהוא חוזר מהמלחמה, וכל העמים מתכנסים בעמק שווה או עמק המלך, פסוק י"ז מקור 3, ויצא מלך זמן מקראתו וכו', ואת המלכים אשר איתו אל עמק שווה הוא עמק המלך. מה זה עמק שווה הוא עמק המלך? אומר רש"י במקום, מקור 5 בסוף, ומדרש אגדה, עמק שהושבו שם כל האומות. אם כן, הכינוס הבינלאומי הראשון היה באזור ים המלח, וכולם הצביעו פה אחד והמליכו את אברהם עליהם. למה? מה כתוב ברש"י? נשיא אלוהים וקצין. אין סתירה. יש פתאום אדם חדש שיכול להיות נשיא אלוהים וקצין. עד עכשיו אפרון ידע, נשיא אלוהים אתה בתוכנו. עכשיו פתאום התברר שהנשיא אלוהים הזה גם יודע להיות קצין. ואין סתירה. נשיא אלוהים מבפנים וקצין מבחוץ. אם כן, הדגם החינוכי השלישי, אני עכשיו מתקדם אלינו, הוא דגם חינוכי שיודע לנפוח נשמת אלוקים בתוך המציאות החומרית המעשית. בשפה אחרת, יודע לגלות את הקודש בחול, את את המקדש במדינה. יודע להיות שבט הכהונה האוחז בממלכה. עכשיו בואו קצת נפרק את המשפט הזה. אומר הרב מקום מספר 7, תכף נגיע לחנוכה. עוד 5 דקות סיבור. אומר הרב, מקור 7, כדאי לראות שם את כל המאמר, דברים חשובים מאוד, דילגתי שם על קטע חשוב, כי זה לא כל כך המרכז של השיעור הזה. אומר הרב כך, נשמה אחת היא המחיה את המדינה ואת המקדש בישראל. תכף נראה שחזרנו מהגלות מחולקים, מפולגים. חלק חזר מהחלות רוצה מהגלות רוצה מקדש. חלק חזר מהגלות רוצה מדינה. אלה שרוצים מקדש לא רוצים מדינה, אלה שרוצים מדינה לא רוצים מקדש.
חילוק. גלו ישראל, אין לך ביטול תורה גדול מזה. יחזקאל הנביא אמר, גלות שווה בית קברות. מהו הביטול תורה? מהו בית הקברות? החילוק בין המדינה למקדש. בשפה של היום, הפרדת הדת מהפוליטיקה. כביכול אלוהות ולאומיות לא יכולים ללכת ביחד. קודש ובניין העולם לא יכולים ללכת ביחד, חס ושלום. תכף הרב יגיד שזאת, זה כללה שחזרנו את המעגלות, ההבדלה הזאת, ההפרדה הזאת. נשמה אחת היא המחיה את המדינה ואת המקדש בישראל. וכן הוא הציוון השלם של נשמת לאומנו. אין חצאיות, אין חלקיות. ואין תוכנים, הכוונה תכנים של פירוד במהותה של אותה הנשמה הגדולה של האומה. אשר קדושת האחדות שיודעת לחבר את אליעזר עבד אברהם עם 318 לוחמי ימם, יודעת לגלות את חנוך השני בחנוך הראשון. אשר קדושת האחדות היא כל חייה, כל יסודה וקיומה. אתה אחד ושמך אחד ומקמך ישראל הוא אחד בארץ. אחדות מוחלטת בין שני הכוחות, שהכוח האלוהי הוא הפנים והכוח המעשי הוא החוץ. על כן, תראו, המשפט הבא נפלא מאוד. ועל כן קולו של יעקב, הקול קול יעקב, הוא הבוקע ועולה בצורתו מיוחדת מכל השדרות אשר בתנועה. שמתם לב לכל השדרות? ראיתם את זה? איך קוראים? שדרות או שדרות? איך אומרים את זה? תלו איזה ידע אתה. לא, איך אומרים באמת? אני עד היום לא יודע. שדרות, זה האינטלקטואלים. שדרות זה ה... מה? אלו ואלו דברי אלוקים חיים. זה מחלוקת אחרונים. ועל כן קולו של יעקב הוא הבוקע ועולה בצורתו המיוחדת מכל השדרות או השדרות אשר בתנועת הכלל ושאיפותיו בישראל. תראו את המשפט. כל הקורם והיוגב על אדמת ישראל, אותו הקול שבונה את האומה בצד הלאומי, כאן הדוגמה החקלאי שלה, כל הקורם שקורם את הגפן והיוגב על אדמת ישראל, אותו קול שבונה את האומה בצד החקלאי, בצד של הבניין הלאומי, נקרא לזה משיח בן יוסף. ומצד שני, וכל התורה והתפילה בעולי יעקב בבית המדרש, עד כל הזמרה הנאצלה אשר בהיכל השם הלוויים במקדש. זה הקול הרוחני. אז הקול של המדינה והקול של המקדש נובעים מאותו קול. כשהתורה אמרה, הקול קול יעקב, אומר הרב, התכוונה לאחדות בין שני הקולות האלה. אין כתירה, כל אחד הוא, בתוכי, הוא בתוכיות הווייתנו. תראו את המשפט הבא. בין כשהוא נודע הוא מוכר לבעלי הקול המשמיעים אותו לרבים ולעצמם, בין אם אלה שמשמיעים קול א' או קול ב' יודעים את החיבור בין שני הקולות האלה, ובין כשהוא, כשהקול המאוחד הזה לא מתגלה עד כדי כך, בין כשהוא כל כך נעלם עד לאפס הכרה. אין הכרה באומה שהמדינה והמדינה זה דבר אחד. אבל מצד האמת, המהות שלנו, הסגולה שלנו, זה דבר אחד. אומר הרב, ומתוך הקול הכללי ומקור חייו, שהקול הזה כולל את שתי הקולות, יוצאים הם שני הצדדים המבליטים את מהותה של האומה אשר בגודלה ובבניינה, כשעם ישראל בארצו, במדינתו, והם במקדש ומדינה, ממילא הם גדולים ומבונים. חז ושלום, כשאנחנו בגלות ובקוטנה ובחורבנה של האומה, הם מוקטנים והרוסים. והם הם המדינה והמקדש. כשיצאנו לגלות, נפרדה החבילה. אין מקדש, אין מדינה. התחילה להתפתח איזו תיאוריה כזאת, איזו תפיסה דתית כזאת, שרב מעריך היה במהלך האידאות, שאי אפשר לחבר בין מדינה למקדש. אני מדבר עכשיו קצת חריף וקיצוני מדי, ולא נכון גם. ואז חזרנו הביתה, כשיש שני זרמים מרכזיים שחוזרים הביתה. יש את הזרם שמדבר בשם המקדש, נקרא לו החרדי, ויש את הזרם שמדבר בשם המדינה, נקרא לו החילוני, הציוני החילוני. ושני הקולות האלה כביכול אין ביניהם קשר. עד שבא איזה יצור קיליים כזה, ואומר רגע, אין מדינה בלי מקדש, אין מקדש בלי מדינה. נכון? שבוע שעבר היה יום גדול, יום יוטט בכסלב, הוא היום של ההילולה של הרב נריה זצ"ל. שאמר תורה ועבודה בחד אמרת, כן, זה לא מצחיק. אנחנו לא נגד יד בכסלב אחר, אבל אנחנו בעד גם יד בכסלב הזה. זה היד בכסלב של הדור, של הדורות האלה. אין הפרדת דת מהמדינה.
אין דת לחוד ומדינה לחוד. זה דבר אחד. רק השיגים אשר נדבקו בנו מדרכי הגויים, היה זמן להאריך, היינו קצת יותר מעמיקים במשפט הזה. למה נדבק בנו מדרכי הגויים השיגים האלה? מה קרה? אבל הוא בזמן אחר בלי נדר. רק השיגים אשר נדבקו בנו מדרכי הגויים, הם הגורמים לטועים איזו תקופה קצרה לחשוב, יכול להיות תקופה מאוד ארוכה של גלות, 2000 שנה, שיוכל, אבל קצרה מצד המהות שלה, שיוכל להיות אצלנו תוכנית של מדינה, תראו איזה משפט, שינה, של מגד... שינה תוכנית של מקדש, או תוכנית של מקדש, שינה של מדינה. טעות חמורה מאוד. אלמא דה פירודה, אלמא דה שקרא. אומר הרב, אבל האמת שהגוי הזה הוא גוי מאוחד, גוי אחד בארץ. והעם הזה, הוא יודע שאין תוכנית של מדינה בלי מקדש, ומקדש בלי מדינה. הוא יודע שכל הקוראים והיוגב זה כל ההיכל של התורה והתפילה והמקדש, הלוויים. לכן מהאור הישן הזה יזרח לנו אור חדש, אשר על ציון יאיר ונזכה כולנו במהרה לאורו, בכוח המאחד את שני הממדים האלה, בגווניו השונים והמאוחדים במקורם באור חיים שלמים, אשר יקיפו את כל הווייתנו ויחדו את כל פירודותינו, במדינה ובמקדש ייבנו יחדיו במהרה בימינו, אמן. אם כן, סיכום, כרגע. החינוך הישראלי, בשונה משני הדגמים החינוכיים הראשונים, הוא חינוך היודע לחבר את המקדש והמדינה, כשהמקדש הוא התוכן הפנימי והמדינה היא הגילוי המעשי של אותה קדושה. יפה, עכשיו מגיעים לחנוכה. בבקשה. ודאי. יש סכנה בלהיות אדם? בואו נשאל שאלה. האם יותר קל להיות כוס חד פעמית מלהיות אדם? יותר קל להיות כוס חד פעמית? כן. איזה כיף להיות כוס חד פעמית. לא שומעת מבזקים, לא עושה מילואים, אין לה מושג שיש פה מנהרות. לא שומעת חדשות, חקירות משטרה, תרדות מיניות, מחלוקת עם ירושלים מהבירה. יפה, מישהו היה רוצה להיות כוס חד פעמית? האם מישהו מהמשווים פה היה רוצה להיות כוס חד פעמית? למה לא? חיים יותר קלים להיות כוס חד פעמית. תשובה, זה שזה יותר מסוכן, זה לא אומר שזה לא אמת. זאת אומרת, כמו שרב כותב בעניה, ככל שיש ריבוי כישרונות, יש יותר סכנות, אבל זה יותר מתנת החיים. אז זה מסוכן. כל העולם הזה יש בו סכנות. הקדוש ברוך הוא ידע את החשבון הזה. ואף על פי כן, ודווקא מפני זה. עכשיו בואו נגיע רבותיי לחנוכה. מה קרה בחנוכה? תראו מה קרה. זה אולי דיוק שלא שמים לב אליו. רמב״ם הלכות חנוכה פרק ג' הלכה א', מקור 6. בבית שני, כשמלכי יוון גזרו גזרות על ישראל, מי גזר גזרות על ישראל? מי? מלכי יוון. ולא מי? אפיפיורי יוון, נכון? כלומר לא כתוב שאנשי הדת היוונים, הכמרים היוונים גזרו גזרות דתיות, לא כתוב. כתוב שהשלטון הפוליטי היווני, מלכי יוון, נקרא לזה המדינה היוונית, ידעה שאם רוצים לחסל את המדינה הישראלית צריך לפגוע איפה? במקדש, ולא רק במדינה. כלומר, מלכי יוון הם אלה שגזרו גזרות דתיות עד כדי כך שחילבו את המקדש. והם ידעו שסוד הקשר הזה בין המקדש למדינה זה סוד הניצחון של ישראל. אז הם רצו להראות את הפיצול בין שני הכוחות האלה. אז המלכים היוונים גזרו גזרות מקדשיות. אנשי המדינה של יוון גזרו גזרות מקדשיות. בבית שני כשמלכי יוון גזרו גזרות על ישראל וביטלו דתם, לא כתוב שהייתה כאן מלחמה בין פוליטיקה לפוליטיקה, בין צבא לצבא, בין מדינה למדינה. הייתה כאן מלחמה בין המלכים היווניים למקדש הישראלי. זה משום הדיוק שלא שמים אליו לב. מלכי יוון, הם גזרו גזרות, הם ביטלו דתם, הם לא הניחו אותם לעשות בתורה ובמצוות, הם מדלג נכנסו להיכל, הם פרצו פרצות, הם טימאו טהרות. אז ברגע שיש אויב
שמנסה לנתק את המדינה מהמקדש, כי הוא עצמו כמלך מבין שהבעיה זה החיבור, מבחינתו הבעיה החיבור לקודש. לכן ברור שהתשובה באותו דור הייתה, אתם מנסים לנתק בין מדינה למקדש, המלכים שלכם פורצים אל המקדש, אנחנו נראה לכם, המקדש שלנו יהפך למלכות, הכהנים שהוא שבט המקדש, שבט לוי, הוא זה שימלוך. ולכן זה לא רק וחזרה מלכות לישראל כמו שכולם מצטטים, אלא תראו מה אומר הרמב״ם, עד שריחם עליהם אלוהי אבותינו והושיעם מידם והצילם, וגברו בני חשמונאי הכהנים הגדולים והרגו והושיעו ישראל מידם. זה לא רק שהכהנים נלחמו, אלא והעמידו מלך מן הכהנים. תגיד, הכהנים נלחמו וחזרה מלכות, אז הכהנים נלחמו משום מה, לא יודע למה נלחמו, חזרה מלכות לשבט יהודה. לא, והעמידו מלך מן הכהנים כתשובה מוחלטת למלכי יוון שגוזרים זרות דתיות. אנשי הקודש, אנשי הדת בישראל, הכהנים צריכים למלוך כדי להראות את סוד האחדות שבין שני הכוחות. והעמידו מלך מן הכהנים, זאת אומרת, למדנו מכאן כלל גדול. אני רוצה רגע לומר משפט מאוד ברור עכשיו. הרבה מאוד אנשים ממחר בערב יתחילו להדליק נרות, ולא כל כך יהיה ברור להם על מה מדליקים נרות. יהיו הרבה סברות שלומדו אצל הגננת, או לא יודע איפה, בן מיכל ערבית באיזשהו בית כנסת. כמה מאלה שדליקו מחר בערב, 8 ימים נרות בעזרת השם, יבינו מה כתוב פה. ב8 ימים האלה, מאיר האור הזה שיודע לחבר בין מדינה למקדש, שיודע להעמיד מלך מן הכהנים, שיודע שהחינוך הישראלי הוא הדגם של אברהם אבינו, לפי הכיוון שאנחנו הולכים בו הערב. זה חנוכה. כשחסידים אמרו שכל יום טוב, שבכל שנה ושנה יורד אותו אור אלוקי ושף אלוקי מן השמיים ומופיע באותם הזמנים, כמו שהיה באותו דור שנעשה בו הנס, מה השף האלוקי המיוחד שיורד פה? מה? לפי המלך שאנחנו הולכים עכשיו, זה. והעמידו מלך מן הכהנים כתשובה ניצחת למלכי יוון שנכנסו להיכל. זהו. זה הכיוון. אולי על פי הכיוון הזה אפשר להבין באמת מדוע חנוכה נקראת חנוכה. מלשון חינוך, חנוכה בא ללמד אותנו את הדגם החינוכי הישראלי, שהוא אברהם אבינו, שבא לידי ביטוי שהכהנים נלחמו ואפילו העמידו מלך, והחזירו מלכות והחזירו מקדש, וגילו לנו שאין חלקיות ואין חצאיות. יש דבר אחד, מקדש ומדינה, מקדש במדינה. טוב, שנזכה בעזרת השם להתעורר לנקודה הזאת, לא להיבהל מהקצוות שכל אחד לוקח לכיוון אחר, אלא לדעת לאחד את הכוחות לפי הערך הנכון בין מקדש למדינה. ואני מרשה לעצמי לומר שאולי בדור שלנו העבודה הגדולה של הדור שלנו זה שלא יהיה שבט יהודה לחוד ושבט לוי לחוד, יהיו אברכים שלומדים בישיבה ויהיו חיילים שיצאו למלחמה ופוליטיקאים שיניגו מדינה. לא. בדור שלנו, אולי, נראה לי שאני לא טועה, בדור שלנו זה מקביל מאוד לדור של חנוכה, של העמידו מלך מן הכהנים, לגלות לעם ישראל, קודם כל לעצמנו, אחרי זה לעם ישראל כולו, שבדור הזה המדינה והמקדש הולכים ביחד, ואנשי המדינה הם אנשי המקדש, ואנשי המקדש הם אנשי המדינה. יכול להיות בחור ישיבה שלומד תורה ברצינות ובעמקות, וגדל כתלמיד חכם, ויודע ללבוש מדי צהל ולהילחם ולהכניע אויב, ואין שום סתירה בין שני החלקים של המשפט הזה. אותו אדם, אותה תפיסה, אותה חברה, אותו עם. זה חנוכה. טוב, חנוכה שמח, שנזכה בעזרת השם לגלות את הגודל הזה. האם אפשר להתפלל ערבית במקלט? פנסיונרים. בסדר? מי שלא יתפלל ערבית, מוזמן.